קטטה המונית ברחובות דרום תל אביב הלילה בין תומכי המשטר האריתראי ובין מתנגדיו. מאות מסתננים זרקו אבנים, ניפצו חלונות ראווה, כשבינתיים התושבים הסתגרו בבתיהם. הכתבה של אירן לוי. כך נראו אמש רחובות דרום תל אביב. המאבקים בין תומכי המשטר למתנגדיו באריתריאה הגיעו למדרחוב בנווה שאנן שהפך לזירת קרב. שוטרים שהגיעו למקום הזמינו תגבור של כוחות נוספים ומנעו קטטה גדולה יותר. הלילה רחובות דרום תל אביב הפכו לשדה קרב. שכונות התקווה, נווה שאנן ושפירה מעולם לא נראו כמו שהם נראו הלילה. עשרות מוקדים, עשרות אירועים, אבנים לבנים, בקבוקי זכוכית וקרשים, קרבות אינטיפאדה של ממש. חשוב לציין שזהו לא אירוע חד פעמי, אלא מגמה מתמשכת של אלימות, אותה אנחנו פוגשים יום יום, ובעיקר מאז הוזלת ידה של הממשלה בסוגיה, ומאז פירוק מתקן צהרונים. ליל הקרבות הזה הסתיים עם 13 עצורים, ובשוטר אחד פצוע. צריך לומר ביושר, מרחב יפתח במשטרה, נוכח ברחובות, אך אין לו את כל המשאבים להתמודד עם ריבוי האלימות של המסתננים. הגענו פשוט לאבסורד. שני מחנות נאבקים ומתקוטטים על אדמת מדינת ישראל, על אופי המשטר באריתריאה. מקומם של שני הגורמים לא פה. הגיע הזמן שהפיקוד הבכיר במשטרה ייתן עדיפות להחזרת תחושת הביטחון לתושבי דרום תל אביב. אפשר לראות מדי לילה בדרום תל אביב קטטות, אלימות בלתי נסבלת, דקירות סכין, יידוי אבנים. מי שנמצא בשכונות הם תושבי דרום תל אביב הוותיקים, שצריכים להתמודד עם האלימות הזאת. וסופגים אמירות כמו, זה לא הבית שלכם, אנחנו נגרש אתכם מפה, וצריכים להתמודד לבד עם הסכנה הזאת. דבר אחד לא ברור, אם למעלה מ-2,000 מסתננים היו בחגיגות יום העצמאות האריתראי והביעו תמיכה בשליט, מדוע מאפשרים להם לחיות כאן? ככה זה שממשלת ישראל מזניחה את תושבי דרום תל אביב, שנאלצים להסתגר בבתיהם בשעות החשיכה. כן, כתבנו לירן לוי, מה אומרים במשטרה למראות האלה של שדה קרב בדרום תל אביב? מחוז תל אביב במשטרה אומר שהאימות האלים הזה נבלם תוך זמן קצר, עת הגיעו כוחות המשטרה, כוחות משטרה רבים למקום וביצעו מעצרים שמנעו את החרפת האלימות. במהלך ההשתלטות על התוקפים אפילו נפצע, כמו שדיווחנו, שוטר אחד לצערנו. שוטרי משטרת ישראל עצרו 13 חשודים לחקירה, בסיומה 8 מהם הובאו הבוקר לדיון בערכת מעצם בבית משפט השלום בתל אביב. המשטרה אומרים, תמשיך לפעול לאכיפת החוק ולשמירה על הסדר הציבורי. תראי, אין לי טענות לשוטרי מרחב יפתח שנמצאים בשטח ובאמת עושים שם עבודת קודש. יש לי טענות, כמו שאמרנו בכתבה, לפיקוד הבכיר של המשטרה. ביום שהמשטרה תפסיק לשלוח את השוטרים בתל אביב לתפוס כל מיני עציצי קנאביס בדירות ולהתעסק באמת, תסלחי לי דנה, בשטויות, ותשלח את השוטרים לדרום תל אביב להיות שם יותר שוטרים, יותר ניידות, אז אולי תחושת הביטחון האישי של תושבי דרום תל אביב תחזור. בינתיים זה לא קורה, ואנחנו רואים את השוטרים מתעסקים בדברים אחרים, כן, שמייצרים כותרות. כשבינתיים המראות האלה שאנחנו רואים את האלימות הקשה ברחובות, התושבים מסתגרים בבתיהם כאסירים של ממש. נכון, מסתגרים בתושבים, התושבים מסתגרים בבית, מפחדים לצאת. אגב, לא רק אתמול, בכלל, בכל ערב, ותושבים שאני מדבר איתם אומרים לי שאחרי שיורדת החשיכה הם כבר לא יוצאים מהבית. המצב שם נפיץ, וזה נראה שזה לא באמת מעניין מישהו, רק מדברים. וכמו שאמרתי דנה, אם המשטרה תתעדף את המשימות ותפסיק לשלוח שוטרים באמת למשימות שאני חושב, בעיניי לפחות, מיותרות, ותיתן סדר עדיפויות גדול יותר להשבת הביטחון האישי של תושבי דרום תל אביב, אני מבטיח לך שהתוצאות יהיו אחרות. כן, הצטרף אלינו הראל סגל. אנחנו רואים את המראות הקשים בדרום תל אביב של קטטות המוניות, כשהתושבים סגורים בבתיהם, ופשוט אוזלת יד של הרשויות. מעבר לאוזלת יד של המשטר, הדבר הכי מדהים זה הקרבות בין תומכי המשטר באריתריאה למתנגדי המשטר באריתריאה. הרי כל הזמן מוכרים לנו סיפור שמדובר פה במתנגדי משטר שצפויים לעונשים קשים באריתריאה, ופתאום אנחנו מגלים שהם חוגגים את יום העצמאות ונלחמים במתנגדי המשטר. אז קודם כל בואו נחלק אותם, נבדוק מי שמתנגד משטר, נניח לצורך העניין אולי נבדוק את מעמדו. אלה שתומכי המשטר, אדרבה ואדרבה, ניקח אותם, נעלה אותם על מטוסים, אני מציע שנממן להם את הכרטיס ונחזיר אותם למחוז חפצם, למקור גאוותם. הרי הם נלחמו אתמול, הם הלכו מכות ברחובות, השליחו אבנים זה על זה, בשם אותו שלטון דיקטטורי. אז למה הם לא חוזרים לשם?